ושלום לתת ניצב מוריס חן, ראש אבטחה, אגף אבטחה ורישוי במשטרת ישראל. שלום לך, חג שמח. חג שמח ושנה טובה. אתה רואה את התמונות האלה מבלפור, שמירה על 2 מטר אין שם, גם מסכות אין שם, והיום גם מפורסם בעצם המתווה להפגנות תחת הסגר. יש לכם דרך בכלל לוודא שהתקנות החדשות האלה ייכנסו לתוקף? בהחלט כן. קודם כל, זכות יסוד במדינה דמוקרטית לבצע את ההפגנות, כמובן שאנחנו נאפשר את זה. ישבנו יחד עם משרד המשפטים, עם משרד הבריאות, נקבע מתווה מאוד מסודר, כאשר אותם ראשי ההפגנה יצטרכו לשבת איתנו, תפקיד שלנו לשמור עליהם, גם על ביטחונם, גם על הסדר ציבורי, נקבעו תנאים של קפסולות של 20 איש. אבל אתה רואה מה קורה כרגע עכשיו בבלפור, אין שם 20 איש בקפסולות, ואין שם שמירת מרחק, ואין שם משגיחים. איך מוצאים את זה לפועל? אנחנו אז נקבע שיהיו סדרנים מטעם המפגינים, שהם יקפידו על אותם דברים שאנחנו מדברים עליהם, אותם אחריות אישית, שאנשים צריכים לעטות מסכות, צריכים להקפיד על המרחק 2 מטרים, וכמובן, עד כמה שניתן, לא להתקהל. עברנו כבר 6 שעות לתוך הסגר הזה. כשאתה מסתכל על מה שקרה כאן היום, ומה שקרה, בוא נגיד, בפסח, בסגר טייק אחד, בוא נקרא לזה ככה, יש איזשהו שינוי בהיענות של האנשים? יש איזושהי ירידה בהיענות? לא, אין ירידה. אנחנו רואים שהציבור בישראל, שמדובר פה באתגר, הוא איתנו לגמרי, הוא מבין את גודל השעה. צריך להבין, מדובר פה במבצע שימשך על פני שבועיים, 7,000 שוטרים ועוד 1,000 חיילים, עם מתנדבים, עם אנשי הרשויות המקומיות, כולם ביחד במטרה אחת, למנוע עד כמה שניתן התפשטות המגפה. המבצע הוא לא מבצע אכיפה. אנחנו צריכים את הציבור באותה אחריות אישית, של עטיית מסכה ולמניעת התקהלות. צריך לזכור שהכלל בכל התקנות הוא להישאר בבית. זה מה שמצופה מאיתנו כדי לשמור על בריאות הציבור. ועדיין יש כל כך הרבה דרכים לעקוף את ההנחיות החדשות, גם עכשיו, בטח ביום שני כשהמשק ייפתח. יש באמת דרך לאכוף את המגבלה הזאת, בוא נגיד, של הקילומטר מהבית? תראי, בהחלט כן. האם זה מאתגר? כמובן שכן, אפילו עם סימן קריאה. ביום שני אנשים יצאו למקום העבודה, ביום שני אנשים יצאו להצטייד במזון או בתרופות. העניין הוא פה לא הכנס של האכיפה של אותם שוטרים בקצה. הכנס הוא להידבק בקורונה. ואני יכול להגיד לך, כמישהו שחווה את זה באופן אישי, חוויה לא נעימה שמשאירה צלקות לאורך זמן. ופה שוב, אני קורא לציבור, לאותה משמעת אזרחית, משמעת אישית, האחווה וההדדיות ביחד, ואין איזה תחליף בסופו של דבר, ביחד ננצח את הקורונה. שאלה אחרונה, בקצרה, לגבי יום שני, אנחנו כבר מדברים על אפשרות של החמרה בהנחיות, גם לזה אתם מתכוננים, ליום כיפור שבו אף אחד לא יוכל לצאת מהבית, גם לא לתפילה, גם לא להפגנות? כן, אנחנו ערוכים לכל משימה שהדרג המדיני יטיל עלינו, אנחנו אפשר לראות את זה בחצי שנה האחרונה, ולא רק, בכל מה שיוטל עלינו, אנחנו יודעים לבצע את זה. ברשותך, אני רוצה להגיד מילה טובה למשפחות של השוטרים, ששוב היום יושבות לארוחת החג, בלי יקריהם, זה נכון גם לגבי החיילים שלנו, ובהזדמנות זאת ברשותך לאחל שנה טובה ובריאות איתנה בשם כל שוטרי משטרת ישראל, לכל בית ישראל. תודה רבה לך. תודה רבה לך. אנחנו גם מאחלים בחזרה, תת ניצב מוריס חן, ראש אגף אבטחה ורישוי במשטרה. תודה.